עד היום עוד לא הגיע גבר ששווה אותי. המצפון גונב עוד יום בלי לרחם על גורלי. געגוע מתגנב לו, בא לי לחבק אותך. הנה יום הלך על הפאדי, נו תבוא איפה אתה? הלב שלי נאבק, ענה בחיבק. כל לילה אתה נדלק, כל לילה אותו משחק. גורל אחד מלחמות בראש, ורק בא לי שתמלא לי שוב את הכוס על ספה ריקה. 1000 תהיות, מנגינות שבורות.